שלום חברים, היום אני רוצה להסביר מה ההבדל לפי דעתי בין המושגים בורא, אלוהים, אלים וסדנים. אנחנו התרגלנו שערבבו לנו את הכל והבורא זה אותו דבר כמו אלוהים וכמו אלים ויש אל וסבתוך אחת שלמה. אז אם נתבונן בחוכמת האותיות אנחנו נגלה שהאות א' היא נמצאת פה, היא צורית ראשונה בגרון, אין אות מתחתיה. אז האות א' מסמלת ראשית, התחלה. האות ל' היא פה בלשון, פעולת שריר, הלשון זה שריר, זה פעולת שריר גדולה. אז הראשית לעשייה, זה המושג אל. מה זה אלוהים? אלוהים זה כתוב בלי וב, למעשה הראשית לעשייה של החלל. כי האות ה' היא יוצאת ישר מהריאות, ואם אני אנסה לעצור אותה פה בגרון, אני אעצור אותה, אני אגיע כבר לאות א'. זאת אומרת שאם אני רוצה לעצור את האות ה' בלי להגיע לאות א', אני צריך להפסיק את פעולת הריאות עצמם. ואתה אומר, ואז למעשה העצירה היא יותר איטית, היא זרימה שהולכת למעט חלשה יותר, מתעמם. זאת אומרת, זה אות שמה שעוצר אותה זה הריאות בעצמם. היא מסמלת בעצם את החלל הכי גדול שאנחנו יכולים לבטא, לכן האות ה' מסמלת חלל. הבנו? כי אם אני אעצור אותה פה, כבר יהיה א', וא' מסמלת ראשית. אז מהם החללים שיש לנו בעולם? יש לנו את החלל של הרוח, החלל של הים והחלל של האדמה. אלה שלושה חללים, חפרפרת וסרטן וחרקים חיים בתוך האדמה. זה חלל כזה בשבילם שהם יכולים לחיות בו. אני לא יודע אם זה בדיוק להגיד חלל או זה יותר נכון לקרוא להם מאצילות, מאצילה. כל אחד מהמאצילה או אלוה או משהו כזה. אז יש את עולם הרוח, עולם המים ועולם האדמה. הם חללים שמאפשרים לחיות בתוכם. ולכן אני חושב שאלוהים מייצג בעצם את מה שמאפשר לנו לחיות בתוכו. עולם הרוח מאפשר לי לנשום, עולם האדמה מאפשר לי לאכול פירות, אוקיי? עולם המים, עולם הים, מביא לנו גשם, אוקיי? מתאבא ועובר לגשם. זאת אומרת, מה שמחיה אותנו ומאפשר לנו לחיות, הם נקראים אלוהים. וזה בעצם יכול להיות מובן בפסוק בראשית, ברא אלוהים את מי? את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, בראשית, משהו ראשוני, משהו נסתר למעשה, משהו נסתר בראשית, בהתחלה, ברא אלוהים, את מי? את השמיים ואת הארץ. ואז ככה אתה בעצם מבין שגם הפסוק הזה יכול לתאר למעשה את השמיים ואת הארץ כאלוהים. אוקיי, אז עד עכשיו אנחנו יודעים מה זה אלוהים, מה זה אל. אל זה ראשית לעשייה, אוקיי? וכשאנחנו מסתכלים על בני אדם, יש לנו תת מודע שבורא לנו רעיונות מה לעשות. עכשיו לפני שבאתי לדבר פה, הייתי צריך לשבת עם עצמי ולחשוב איך אני אתחיל להציג את הדברים. אוקיי, זה נקרא ראשית לעשייה. קודם כל לקבל רעיונות מה לעשות. בלי רעיונות לא יכולנו לעשות כלום. אז הראשית לעשייה שלנו זה קודם כל לקבל רעיון ואז להגשים את הרעיון הזה. אז מקור הרעיונות שלנו, התת מודע שבורא לנו רעיונות, ממציא לנו רעיונות, הוא למעשה האל שלי עצמי והוא חלק ממני. אז ברגע שאני עושה את הפעולות שהוא נותן לי רעיון לעשות אותם, אני יכול להיחשב אל במידה ואני עושה מעשה טוב. אם אני מחפש רעיונות איך לתקן את העולם ואיך לעשות טוב ואיך להגיש עם החיים ובריאות ואיכות הסביבה והכל, אני יכול להתייחס לעצמי כן, אל, אני שותף לתהליך הבריאה פה, הבורא הפנימי שיש לי, נותן לי רעיונות כיצד לעשות תיקון בעולם, איך לגרום לאדמה להתרבות, דיברנו על זה שנחושת יכולה להתרבות, תראינו סרטונים בערוץ, ביוטיוב, שנחושת יכולה להתרבות אפילו שהיא דומם. אוקיי, אז אם נצליח לגרום לאדמה להתרבות, אני רואה את זה בנחושת, הבורא שלי נותן לי רעיון לחשוב גם על האדמה, שהעולם יגדל, שיהיה מקום לכולם, אנחנו יכולים להתחיל לבצע פעולות שממש יוצרים תיקון בעולם, אוקיי? במקום שיהיה צפיפות אוכלוסין ומלחמות על שטחים וכל מיני דברים כאלה, ואנחנו מתחילים לאט לאט לתקן את הדברים האלו. אוקיי, אז בני אדם טובים יכולים להיחשב אלים, וזה, מה זה עבודת אלילים? שאתה הולך לרב, זאת אומרת, אתה הרב שלי, מה שאתה אומר אני עושה. במקום לעבוד את אלוהים, שהשמיים בארץ שזה בעצם משהו טוב, אוקיי, השמיים בארץ מחיים אותנו, אז במקום ללמוד מהם איך להגשים חיים בעולם וטוב ובריאות ואיכות הסביבה, הולכים לבני אדם ואומרים להם מה שאתם תגידו אנחנו נעשה, זה נקרא אלוהים אחרים על פניי. כאילו באנלוגיה, זה לא שבן אדם הוא אלוהים, אלא בעצם באנלוגיה החלפת את אלוהים בבני אדם. אז אנחנו לא צריכים לחפש רבנים או מדריכים או משהו כזה שהם יהיו תחליף לאלוהים, אנחנו צריכים בעצם ללמוד מחוקי הטבע את רצון הבורא. וכאן נכנס בעצם הבורא, מה זה בורא? הזמן טבוע בכל דבר. תחשבו על זה, אני יש לי צורה. וכדי שאני אקבל צורה אחרת, כל מיני צורות אחרות, צריך ליצור את הצורה החדשה. כשאני נמצא בצורה חדשה, משהו צריך ליצור את זה.
וזה בעצם הזמן. הזמן בורא אפשרויות, והוא מאפשר לנו להתקדם לעבר הרגע הבא. ברגע שאתה מתקדם לעבר הרגע הבא ומשתנה ברגע הבא באופן יחסי לרגע הקודם, אז זה נקרא שנוצרת, יש לך זמן טבוע בך שמאפשר לך ליצור את עצמך מחדש. אותו דבר ליקום, לחלל, יש גם כן זמן שמאפשר לעננים להיווצר ולעולם להיווצר וכל הדברים האלו. אז הזמן טבוע בכל דבר, והוא הבורא למעשה. אם הוא לא היה רוצה שאני אמשיך להתקיים, הוא פשוט לא היה בורא אותי לעבר הרגע הבא. הייתי פשוט נמחק. לא, רגע אחד קיים, רגע אחד פשוט לא קיים. זהו, נמחק. אבל בעצם זה שאנחנו ממשיכים לעבר הרגע הבא כל אחד מאיתנו, זה אומר שהבורא, הזמן רוצה שנמשיך להתקיים, הוא רוצה שחוקי הטבע יתקיימו. אז זה ההבדל בין בורא לאל ולאלוה. אוקיי, שוב, הרוח, הים והאדמה, כל אחד מהם הוא אלוה. האלים זה כל אחד מהבני האדם הטובים, ובורא זה הזמן, טבוע בכל דבר, היכולת להמשיך לעבר הרגע הבא או להשתנות לעבר הרגע הבא. אז עכשיו, מה זה שתנים? שתנים זה אותם בני אדם שמהם נובע הרוע בעולם שלא היה אותו במקור. אנשים התחילו להשחית ולהרוס ולהרוס ולהרוס. וברגע שבן אדם מחפש רעיון איך להרוס ואיך להשחית ואיך ליצור נזק בעולם, יש לו פה בורא. הבורא הזה בורא לו רעיונות, מדריך אותו איך לבצע את הפעולות השליליות האלה. ואז במקום להיות אל, הוא הופך להיות שטן. ויש מלא שטנים שהם למעשה מחפשים כל מיני דרכים של השחתה ואובדנות, איך לבנות רובוטים בדרך מסוכנת ומושחתת על ידי חימום גבוה וכל מיני דברים כאלו, או איך להשחית חומרים ולהפוך אותם לפלסטיק ולשנות את הטבע שלהם. אוקיי, כל זה זה חוכמות של מבנה הבורא הפנימי שלנו שברא לנו רעיונות איך להשחית את העולם. זה לא קשור לאלוהים. הרוע בעולם נובע מבני האדם שבראו להם רעיונות איך להשחית ולהרוס את העולם. אז אני מקווה שעכשיו הבאתם איך אני תופס את המושגים אלוהים אל ובורא. וסתנים, אוקיי, אז הרוע לא נובע מאלוהים. אני לא יכול להשים את אלוהים בזה שיש רוע בעולם, בוא תתקן אותם. אנחנו צריכים לתקן, כי הרוע נובע מבני אדם. אנחנו צריכים להפסיק לייצר רוע. עד כאן היום חברים, אם אהבתם תנו לייק, תוודאו שאתם רשומים לערוץ, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.